הבחורה עם הטעם המוזיקלי הכי רע בעולם היא דווקא יפה. הבחורה עם הטעם המוזיקלי הכי רע בעולם היא דווקא יפה. כשירדתי לה, ג'יל סקוט נאנחה שהוא שונה ומיוחד. שהוא שונה ומיוחד בכל דרך שאפשר להעלות על הדעת. שהוא אוהב אותה מזקיקי השערות שלה עד קצות הציפורניים. כשהוא נוגע בה, היא פשוט לא יכולה לשלוט בזה. כשהוא נוגע בה, היא פשוט לא יכולה להחזיק את זה. הרגשות האלה שבתוכה, היא יכולה להרגיש את זה. למחרת היא שמה בדף הפייסבוק שלה את אייל גולן שר מזמור לגלעד שליט. בחלון מתחת ישי לוי היה קפוא בתמונת סטילס מתוך הסצנה שבה נרצחה המלנכולי של החברים של נטשה. מעל היא כתבה, איזה עיבוד יפה. היא יפה הבחורה עם הטעם המוזיקלי הכי רע בעולם, אבל כשזיינתי אותה, והמלאכים שלי שרו קורלים של באך, ג'ימי הנדריקס סלסל סלסול אינסופי של סלטות איטיות בסולו נמשך, ורוברט פלנט שר ושר ושר. אצלה רוברט ווייט נפל עם כיסא הגלגלים שלו מכל המדרגות, פרנק זאפה הנגיש דיסוננסים, וחמור מזה. עידן רייכל על הקיר שלה בפייסבוק עם אם תלך מי יחבק אותי ככה, ומעל כתוב שיהיה לכם שבוע טוב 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 סמיילי. היא עצמה את עיני האיילה הירוקות שלה חזק ופסקה את השפתיים. היא הייתה יפה ונעימה. ולמחרת היא שמה על הקיר שלה בפייסבוק את אייל גולן שר מזמור לגלעד שליט. לאישה שלי, זו שעוד לא פגשתי, יש טעם טוב במוזיקה.